אז אל תשני את מצב הרוח שלך. אם איזבל עצובה, טוב, למה רצית ללכת לפארק? בשביל לתת לאמא מתנה. בסדר. איזבל, למה את מדברת? אולי לא צריך לחוש עליה. היא מדברת בקול חמוד. תודה לך, את חמודה. תודה לך. לא צריך, אולי קצת צריך. לפעמים אנחנו רבות גם, מותר לנו. לי ולאיילה. טוב. כן, מה רצית בדיוק לעשות כאן? משהו. טוב, אולי נלך למשפחה. מה בא לך שנעשה כאן בכלל? לקחת רק לאמא עצבה, כי זה יום המיוחד שקודם לדברים. אני רק אחר כך יכולה ללכת לקנות לה בגדים, פליז. טוב, כן. ומה בדיוק עושה עם זה? נותנת לאמא. מה אני עושה עם זה? לא יודעת. נקנית בשער כזה ואת זה לא תטיפה שחייבת אפשר להתקח וזה בבקשה אפשר לקנות. כן, תביא אני אחזיק. זה מלכוח. אוקיי, הלכנו. אוקיי. עכשיו ניקח את השלט הזה. בסדר. יופי, עכשיו נקנה שמלה. איזה שמלה את רוצה? אם אני מקפית את ידות. בסדר. וגם שפרח לא לשכוח. סליחה. עכשיו אני ורוזה יכולות ללכת לשחק? כן. תודה. אמא, הבאתי לך מתוקה שלי, מה זה? זה מתנה בשבילך. תודה, את לא היית צריכה. אבל אני קטיתי. תודה לך. טוב, בקיצור, הבת שלי איילה ממש אוהבת את הדובי הזה, אין ספק. איזבל, את צריכה ללכת לקייטנה. זה רוז עכשיו הולכת. אוף, אוקיי.